מה קורה? כאב ראש לא עובר, לא כדור, לא קפה, והשעון מצלצל, ואין לי מושג איך לא לשקוע עמוק בדאגות. ותמיד אמרנו שאם נופלים אז נופלים ביחד, אבל הזמן עובר מהר מדי, עובר מהר מדי, עובר מהר מדי, אולי עובר מהר מדי, איי, והלוואי שיכולתי להבין לאן אני הולך, ושכל מה שאני עושה לא הולך לפח דקה אחרי שהוא קורה. ואם זה ככה, אולי אני אפילו לא קרוב למטרה שמתרחקת, לאן שלא תצא. ומה כבר ביקשתי לדעת מה